שלום, שמי אלם דוד, אני בת 11 וחצי, מאבן יהודה. אני מאוד אוהבת לשיר, ללכת עם חברות, לקניות, לבלות במסיבות. הופעתי בפסטיבל שירי הילדים, וחשוב מאוד לדעת שחברות ומשפחה אצלי זה עדיפות ראשונה. אני חושבת שאני מתאימה למסע קיץ, כי יש בי יכולת, כי אני חברותית, אני מצחיקה. עובדה, גם התחברתי עם הבנות, ויש לי דברים להביא. אני גם מאוד מוזיקלית, ירי מורל. כשהייתי בפסטיבל שירי הילדים, קיבלתי סכום כסף מסוים, והחלטתי שאני חוסכת את הכסף הזה בשביל לפטופ.